סגולה לפרנסה בשפע על אמת. לא סגולה של איזה סבתא שבאה ממדינות ערב או לא יודע איפה. נדבר כרגע על משהו שחקוק במקורות שלנו. אומרים לנו חז"ל בתלמוד הבבלי, 10 דברים קשים נבראו בעולם. אומרים חז"ל, הר קשה, אבל ברזל חותך אותו. ברזל קשה, אבל אש מפעפעת אותו. האש קשה, אבל מים מכבים אותם. המים קשים, אבל עננים סובלים אותם. העננים קשים, אבל רוח מפזרת אותם. הרוח קשה, אבל הגוף יכול לסבול אותם. הגוף קשה, אבל פחד שובר אותו. פחד קשה, אבל יין מפיג אותו. יין קשה, אבל שינה מפקחתו, ושינה היא סך הכל 1/60 ממוות, וצדקה תציל ממוות. מה פירוש המאמר הזה שיש בו כל כך הרבה סודות, כמו שמגלה לנו הארי הקדוש, גבוה מעל גבוה, כל הכוחות שפועלים בבריאה, ומעל כולם, הנושא של מוות וצדקה תציל ממוות. יש סודות גדולים במאמר הזה, של ההיררכיה של הכוחות שפועלים בבריאה. מפה מבינים מהו הכוח האדיר של הצדקה שמרוממת מזלו של אדם, משנה את כל גלגלי ההנהגה, מכניסה ברכה אל חייו. אבל מה קורה שלאדם כרגע אין את הכסף? מה הוא יכול לעשות אם אין לו עכשיו כסף לצדקה? כתוב אצלנו בספרי החסידות שכשאדם מדבר דיבורים של אמונה, כל זמן שפיו מדבר דיבורים של אמונה, הוא כאילו מפזר צדקות בכל רגע. ויאמן בי השם ויחשבה לו צדקה. פעם אחת הגיע איזשהו אדם עם צרה גדולה לרבי נחמן מברסלב. רבי נחמן אמר לו, אתה רוצה להיוושע מהצרה הזאת, תפזר הרבה ממון לצדקה. אמר לו אותו אדם שאין לו כסף. אמר לו רבי נחמן, אז תדבר דיבורים של אמונה. אולי אמר לו, תהיה בעל אמונה. תדבר דיבורים של אמונה. מסביר רבי נחמן בתורה עין ד' בספרו ליקוטי מוהר"ן, שאדם רק מדבר דיבורים של אמונה בשמיים, בהנהגה שפועלת עליך, זה נחשב לאמונה ממש. ואיש אמונות רב ברכות. אותו אדם יצא והחל לדבר דיבורים של אמונה. מה הוא אמר? הכל בהשגחה פרטית, אין אדם נוקף אצבע שלא מחזיר מלמעלה, גם זו לטובה, אני מאמין שהכל יתהפך לטובה, אין עוד מלבדו, הרי אני מאמין באמונה שלמה שעוצמה את התחינה, ממש מתחולת ישועות. אמר כל מיני דיבורים של אמונה. באמת נושם מהצרה שלו, בהידור רב. הגיע איזשהו אדם לחוזה מלובלין ואמר לו שיש לו בעיה גדולה של דידוקי עניות. אמר לו החוזה מלובלין, תדבר כל היום דיבורים של אמונה. הספרים מראים שאותו אדם עלה לגדולה, זכה להתנשאות ולעשירות של ממש. איש אמונות, רב ברכות. אז אם בא לנו להפוך למגנט שמושך ברכות, זה הזמן להתחיל לקבל החלטה, לדבר דיבורים של אמונה. המשך יום מלא באמונות מעצימות.